אני רוצה לדבר ואת יושבת בוכה, אני רוצה לספר לך שהכל כבר קרה. בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. בעזרת השם, השיעור הזה ערב לעילוי נשמת החסיד רבי אהרון יסייב בן מרגלית, ולעילוי נשמת הילד הצדיק, הבן של הרב לסרי, רבי יוחאי שמעון בן עמליה, שבעזרת השם השיעור הזה גם לרפואת כל חולי עמו ישראל, ולהבדיל לעילוי נשמת כל נשמות ישראל מהאדם הראשון עד אדם האחרון, ולהצלחת כל הקהל הקדוש בתוך שער כל עם ישראל, אמן ואמן. מה? אמן, אמן. שמה, שמה? אם לא כל המדינה תדע שהיה לי משפט. וואי, וואי, וואי. בעזרת השם. עכשיו סיפר לי אייל הצדיק שיש הפתעות בתי משפט לפעמים. יש הפתעות לטובת העולם החרדי. לפעמים, זה קורה להם, מחליק להם. בסדר, ברוך השם. אין מה לעשות, צריך לדעת, אתה יודע, הייתי עכשיו בהכנסת ספר תורה בקפקז. ובאמת היה מרגש, אתה רואה במקום שיש שם אלפים בודדים של יהודים, ואתה רואה התרגשות שאפילו הגויים התרגשו. ובאמת מעמד מרגש, אתה רואה שרחובות, רחובות בחוץ לארץ, סוגרים אותם, השיטור, שומרים על היהודים שילכו חופשי, מוזיקה, קלרינט, מוזיקה בוכרית, קווקזית, וספר תורה, מרקדים איתו ברחובות, וזה מעמד מרגש שאין כדוגמתו. ופה, ברוך השם, במדינה הזאת, סוגרים רחובות בשביל הגאוותנים. אתה אומר, תראה מה זה. הגויים סוגרים רחובות בשביל ספר תורה. ופה היהודים סוגרים רחובות בשביל הדבר הכי שאלוקים שונא בעולם. אין דבר שאלוקים שונא בעולם יותר מזימה. שתדע לך, כל העולם כולו הוא לא רק גשר צר מאוד, הוא משפט קצר מאוד. אלוקיהם של אלה שונא זימה. רוצים לפרק את העם היהודי? בוא צדיק. אתה פעם שעברה ישבת כאן. אה? לקחו לך את המקום, ואי, אי, אי. כתוב במקומך יושיבוך, ואת שלך ייתנו לך, ובשמך, היום זה המקום שלך, לא יעזור. אלוקיהם של אלה שונא זימה. אומרת התורה הקדושה, מביאים שם רבותינו, את עם ישראל אתה לא תפחיד לא בסקאדים, לא בגרדים, לא בקטיושות. באו עלינו כבר עם מה לא וחזרו אחורה. באו עלינו עם מה לא, לא עזרה לא כיפה סרוגה ולא כיפת ברזל, לא עזר כלום. שאלוקים רצה שזה ייפול איפשהו, נפל. שאלוקים לא רצה שזה ייפול, זה לא נפל. אומר הקדוש ברוך הוא, לבוא על עם ישראל לא יעזור לכם בנשק. הרי משה רבנו, שעלה לקבל תורה, מה אנחנו קוראים כל הבדלה? יושב בסתר עליון בצל של, נכון? מזמור. מזמור צדיק א'. שמשה רבנו עלה לקבל תורה. בשביל לקבל תורה, אתה יודע כמה מחבלים יש בדרך? אתה יודע כמה מלאכי חבלה יש בדרך? משה רבנו לא החזיק איתו כלי זין אחד. לא נשק, לא סכין, לא חרב, לא F-16, לא M-18, לא P-D-C-T, לא כל האותיות, כלום! משה רבנו קרא את המזמור הזה, יושב בסתר עליון בצל שדי. למה? למה? ידוע שכל הכוח של התורה זה תפילה. אבל למה משה רבנו עלה עם המזמור הזה לקבל תורה? הוא ידע שאתה בדרך לקדושה יהיה לך פנצ'ר, אתה בדרך לקדושה יפריעו לך, אתה בדרך לקדושה ישימו לך רגליים, הכל! משה רבנו ידע, להיות אדם פשוט, להיות אדם פשוט, זה הראש שבראשונה. להיות אדם ענב, זה הראש שבראשונה. לא משנה מי אתה.
לא משנה באיזה מעמד אתה, חיים טובים וארוכים. לא משנה איפה הגעת בדרגה הכי רוחנית בעולם, נהפוך הוא. ככל שהגעת רחוק יותר, אתה חייב להשפיל את עצמך יותר. כי הניסיון של הגדולה הוא ניסיון גדול מאוד. לא דומה אדם שנופל מעזריאלי לאדם שנופל פה מאיזה גג של איזה אוטו. זה נפל מגג של רכב, שעבר אולי יעד גג. נפל מעזריאלי, הוא כבר לא איתנו. אז משה רבנו ידע את הסוד, שאני לא יעזור לי חניתות וקשתות וחצים, אני יעזור לי תפילה. אבל למה יושב בסתר עליון? אומרת התורה הקדושה, אומרים המפרשים, שמזמור צדיק א' בתהילים, שאמר אותו משה רבנו, כל המזמור הזה אין פעם אחת את האות זין. שמשה רבנו ידע שבכלים לא מנצחים מלחמות. שבכלים לא מנצחים שום דבר. רק בתפילה ובאמונה בקדוש ברוך הוא. איך אלוקים שונא זימה. אמרתי אתמול באפולה בשיעור, השיעור הזה בעזרת השם יצא היום, יותר מאוחר אני מאמין, או מחר בבוקר בעזרת השם בלי נדר, עורכים אותו עכשיו. אמרתי אתמול, ישב איזה מישהו אתמול, חצי לא בכדור. אז הוא אומר לי, מה אתה מאשים את, את ההורים? זה הגברים סיבבו את זה, ואנשים אשמות, הם סיבבו את זה. אמרתי לו, חס ושלום, מי שאשם זה רק ההורים. ובסוף השיעור הוא אומר לי, דע לך, ההורים אשמים. אמרתי לו, רגע, לא הבנתי, אתה איתי או נגדי, לא הבנתי. אני אסביר לך משהו. אני אסביר לך משהו. כן, אבל אני אסביר לך משהו. הרי גם ההורים מסכנים, כי גם להורים יש הורים. התורה מדברת על כאלה שיודע... הרי מי הוא שמשלם דורות יודע את האמת וכופר בה. לא מדברים על אנשים שלא יודעים את האמת. מי הוא שמשלם לדורות? מה אמר יעקב אבינו? שהטמא הזה קורח, בעל רוח הקודש, בעל קדושה, בעל טהרה, בעל מה לא? גדול עולם. עמד יעקב והתפלל שהטמא הזה לא יזכיר אותי בפה שלו. איך כתוב קורח בן? קורח בן? יצהר? בן? כי את בן? לוי. זאת אומרת כמה דורות? שיעקב עמד והתפלל כמה דורות הזכיר קורח. קורח זה דור אחד. יצהר, אביו, זה הדור לפני. כעת זה הסבא. לוי זה הסבא רבא יעקב, הוא לא הזכיר. למה? שהטמא הזה לא יזכיר את השם שלי בפה שלו. יעקב ראה כבר אז מראש שעל טעות משלמים ארבע דורות, אני לא רוצה לשלם על הטעות של הגאוותן הזה. והיום הגאוותנים במדינה שלנו, הגאוותנים סוגרים להם רחובות בו בזמן שאצל הגויים סוגרים רחובות שאנחנו נלך עם ספר תורה. אנחנו בעזרת השם גם נעלה את הקטע קצת ככה בשביל הקהל, שבעזרת השם אנחנו נעלה את הקטע של כמה דקות בודדות בלי נדר, של לראות מה זה בקווקז, במקום שיש שם 300 אלף גויים, מתוכם 8,000+ רשומים יהודים, אבל בתכלס, כמו שאומרים, גג 3,000 יהודים, גג. כי תשמע, אבא יהודים, אמא גויה, זה ילד גוי. לא יעזור. אז אתה יודע כמה כאלה יש? שהם רשומים במסמכים של הרוסים שהם יהודים, אבל הם לא יהודים. ואתה רואה 300-400 איש, שצועלים ושמחים ברחובות, ואתה רואה גויות, גויים, מתרגשים, מוחאים כפיים, מצלמים, מתרגשים לא פחות מאיתנו, ברוך השם. אז רבותיי, שתדעו לכם, אנחנו בתקופה, אני אומר את זה תמיד, אני אומר את זה בכל שיעור ושיעור, אנחנו בתקופה, שם ירחם. אתם לא מבינים מה מצפה ומה מחכה לנו. אנשים לא מדמיינים מה מצפה ומה מחכה לנו. אנשים לא יודעים מה מצפה ומה מחכה לנו.
אנשים חושבים שזה משחק, כל העניין של מה שכתוב על מה שכתוב. זה לא פשוט בכלל. הגמרא במסכת גיטין. הגמרא במסכת גיטין מביאה שם את הסיבה למה נחרב בית המקדש. ברור שהגמרא שם מתחילה בהקמצא וברקמצא. אבל ממשיכה הגמרא ואומרת, מה הסיבה שאלוקים אמר, די עד לכאן. פעם אחד היה אדם טוב, איש פשוט. הוא למד אצל מישהו, רבי של נגרות. הוא למד מלאכה. והרבי שלו היה נגר. ויום אחד הוא אמר לו, בוא נלך לסעוד אצלי בבית. התלמיד לבעל המקצוע, לבוס. אמר לו, בוא. הלכו, סעדו. אשתו של הבחור יוצאת, מגישה להם. ואז הוא אומר לבחורצ'יק שעובד אצלו, הבחור התמים, הטוב לב, אומר לו, למה הכמות פה קטנה ככה בכזו רמה? אז הוא אומר לו, שמע, אני הגעתי למצב שדל אני. אני דל, אין לי הרבה, אני הבאתי אותך לפה מהכבוד שיש לי לך, אבל תוכל, אני מסתפק במעט. אמר לו, חס ושלום, מה זה דל? אני הבוס שלך, עובד אצלך. אני יש לי השירות, אני יש לי הכל, ואתה ככה תחיה בדלות, אני לא יכול לישון עם זה. אמר לו, לא, זו הייתה כוונתי, לא בשביל זה הבאתי אותך. לא בשביל זה הבאתי אותך. הבאתי אותך לכבד אותך, כי אתה מכבד אותי מאוד. אמר לו, אני רוצה לעזור לך. אמר לו, אני אשמח מאוד באמת, אבל שתדע, זו לא הייתה המטרה שלי. אני צריך הלוואה לתקופה מסוימת, אבל באמת שלא, בשביל זה הבאתי, אני מוכן להישבע. אמר לו, אין שום בעיה. כמה שאתה צריך, תשלח את אשתך אליי, אני אביא לה. בזמן הזה בינתיים תעבוד, המרחק הליכה הוא לא מעט, אבל הבית שלי רחוק. שלח אותה אליי, אני עשיתי לחופשה, אתה צריך לעבוד במפעל. שלח אותה אליי. אני אתן לה את מה שאתה צריך, אני אשלח אותה, תשתמש בזה, תן לי זמן שנהיה ככה ברורים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, תחזיר לי. אמר לו, בסדר, סגרנו, תודה. נשק אותו, חיבק אותו, תשמע, אדם צריך עם הכרת הטוב. אוי ליהודי שלא יודע להגיד תודה על דבר קטן. אוי ואבוי, זה אל תצפם לו תודה לעולם. דע לך כל דבר קטן תודה, מה זה להגיד תודה? ארבע אותיות. תודה, תודה, כל דבר תודה. מישהו לא יהיה הכי רחוק, מלא קעקועים. תודה, אחי היקר. אני לא שילמת על זה. אפילו נתת לו גם טיפ, תגיד לו תודה, אתה עושה קידוש השם. הלכת לקפה נאמן, קנית, נתן לך, שירת אותך. אחי היקר, תודה רבה לך. תודה, אני מודה לך, אתה... אני... אתה יודע מה אתה עושה לו? אתה יודע איזה כיף לאדם לשמוע תודה. וככה התגלגלו העניינים. יצא האישה להביא את הכסף מהנגר, הרבי. עובר יום, עובר יומיים, עובר עוד יום, שלושה ימים עברו. הבחור רואה, אשתו לא חזרה. אשתו לא חזרה. מהר מאוד יצא לדרך לכיוון הנגר, הבוס. הגיע תשוש אל פתח ביתו ודופק לו בדלת. הוא יוצא מהר, אומר, כן, כן. יצא לה, אומר לו, בוא אתה רוצה להיכנס, משהו? אומר לו, לא, אני, מה קרה? אומר לו, אשתי, שלחתי אותה לפה. אומר לו, כן. שלחתי אותה לקחת לי פה כסף. אומר, כן, נתתי לה. מה שביקשת נתתי לה, שחררתי, תביתי לה כוס מים. שחררתי אותה. אומר לו, זה שחררת, אשתי לא חזרה. אומר לו, אין דבר כזה, היא הייתה פה. נתתי לה מה שביקשת, הבאתי לה כוס של מים ויצא לדרך. אומר לו, והיא לא חזרה. אומר לו, מה אני אגיד לך? מה אתה אומר? אומר לו, כן, היא לא חזרה, מה אני עושה? תעזור לי. אומר לו, אני אגיד לך את האמת. אני לא רוצה להכאיב לך, כי אני אוהב אותך. את אהבתי כבר הוכחתי לך.
אגיד לך דבר ביני לבינך, איך אומרים לסן, אין ינק. יש שמועות ב-24 שעות האחרונות ככה שהיא עברה לכיוון הבית ועברה דרך איזה שוק. ככה פטפטו שם הילדים שהיא הבינה ש... כנראה מפה לא תצא הישועה ממך והיא תחיה ענייה, אז היא התחילה למכור את הגוף שלה בכסף. הוא תפס את הראש, לא ידע מרת נפשו. לא ידע מרת נפשו, התפרק שם על הרצפה, על החולות, ואמר לו, לא נכון. אמר לו, כן, ככה שמעתי. לא שאני רוצה להכיב לך, אבל אמת, אני רוצה להגיד את האמת. אתה יודע, אנשים בשם האמת רוצחים האמת כולם. והוא עם האמת שלו, רצח אותו. אמר לו, מה אני עושה, רבי? מה אני עושה, אבאלה? מה, תעצור לי, תעזור. עזרת לי עד עכשיו, כסף נתת לי את האמת, אמרת לי. סיפרת לי, אני... אתה יודע מה, עדיף אמת מרה משקר מתוק. מה אני עושה? אמר לו, עצתי אליך כי אני כבר אמרתי לך שאני אוהב אותך. תן לה דמי כתובתה וגרשה, גרש אותה. אומר לו, איך אני אתן לה את הכתובתה? איך, אבי בוחור, איך? איך אני אשלם לה הרי את הכסף האחרון? לקחתי ממך וגם אותו לא קיבלתי, ומאיפה אני אשלם? אומר לו, למה אני כאן? רבי, מה אני עושה פה? לא הבנתי. מה, עד עכשיו לא עזרתי לך? לא הצעתי לך לבד? רבי היה, לא נתתי לך, אני בעצמי אמרתי לך, בוא, שלח כך. על העיניים שלי. על העיני ועל הרסי, בוא אני אתן לך דמי כתוב, אתה? אומר לו, מה עד כדי כך? אומר לו, כן. תודה צדיק. נברך ככה מהיד שלך, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. טעם ענבים, טוב. טעם החיים. אמר לו, אני אעזור לך, שחרר אותה. מה אתה, כל החיים תהיה אומלל, אישה שזה... אישה גם בגדה, אסור להיות איתה. יש חכמנו כותבים שאישה, שתדעו לכם, ככה, אישה שמספיק שנגע בגבר זר, או עיררה על גבר זר, זה נחשב שבגדה בו. אישה שמערערת על גבר זר, נחשבה שבגדה בעלה. כי עצם העירור... עד שהיא לא תשיג את זה באמת, היא לא תירגע מלערער על זה. והיום השם ירחם, גברים דוחפים לאנשים שלהם רק לערער. הוא לא מספיק לו כבר מה שיש לו, אז הוא דוחף למוח שלה, בואי תערערי. ואישה שם, למה כתוב שהמחשבה על עבירה היא גרועה מעבירה? למה עצם המחשבה שאני רוצה לחטוא, עצם העירור על החטא גרוע מהחטא עצמו, למה? כי אדם שחושב לחטוא, עד שהוא לא חוטא, הוא חושב כל רגע לחטוא. והוא חושב, אני רוצה לחטוא, אני רוצה לחטוא, ואני רוצה לטעום, ואני כל היום מוסיף לטעום ולרצה. אבל שהוא חוטא, הוא מבין את החטא, הוא בוכה ומצטער עליו. הוא יכול לפחות אחרי שהוא חטא לעשות תשובה, להגיד, שמע, אני טעמתי, הבנתי, טעיתי, שגיתי, לא חוזר על זה. עירור עבירה קשה מעבירה. למה? כשבעירור עבירה, כשאתה לא משיג את העבירה, אתה תערר עליו 30 שנה. ואתה נפלת במחשבות מלוכלכות, ובעירורי עבירה, ומה לא. וזה גרוע מעבירה. עבירה נעשית פעם אחת, אתה מצטער עליה, מבין את הטעם, לא חוזר. עירור עבירה, אתה תמיד אומר, בטח איזה מתוק זה. אתה יכול 30 שנה לערר על עבירה. 30 שנה אתה חי בחטא. ואתה גם לא עושה על זה תשובה, כי עוד לא טעמת אם זה מתוק או לא, אם זה מותר או אסור. כי אישה זה משהו שהוא אי אפשר לתאר אותו. זה כלי, זה דבר קדוש ביותר. אין לקדוש ברוך הוא דבר קדוש יותר מבנותיו. שהרי בזכות בנות ישראל הצדיקות והצנועות נגאלנו, ורק בזכותן אומרת התורה נגאל. עם כל הכבוד לנו שאנחנו חוזרים בתשובה, אנחנו חוזרים בתשובה כדי שנזכה את האישה שלנו לחזור בתשובה, כדי שהיא תהיה הצדיקה והקדושה ובזכותה נגאל. שאין אישה חוזרת בגלגול, אומר הארי הקדוש, אלא בשביל בעלה, שכל תורתו תורתה. את רוצה לעשות לעילוי נשמת אבא? לעילוי נשמת האח? עם כל הכבוד לך,
אם אתה עבדי את עבודת השם, ותקחי גבר, שבזכותך הוא יישב וילמד תורה, כל התורה שלו שלך, אמר רבי עקיבא לאשתו. שלי ושלהם שלך היא. ואם שלך היא, גם של אבותייך. אמר, אני תכת מכתובתה, תשחרר אותה. שחרר. נתן לו, אמר לו, תוך כמה זמן? אמר לו, תשמע, אני רוצה לפתח את הבית ואת העסק. החוב שיבאתי לאשתך והחוב שיבאתי עכשיו לך, נחבר אותו, ובלי נדר, תוך שנה, מתאים, אמר לו, מתאים מאוד, שנה, מתאים לי, נעבוד אצלך, נאסוף, נזה איתה. נתן לו את הכסף, אמר לו, שחרר אותה. לך לרב, תן לה גיטין. הלך לרב, נתן לה גיטין. שחרר. עובר יום, עובר יומיים, עובר שבוע, עוברים שבועיים. הוא נפל לדיפרסיה, הוא נפל לדיכאון. הגמרא קוראת לזה שברון לב, שרבים רבים חללים נפטרו משברון לב. על הלב כתוב בתורה, ממנו תוצאות חיים, שכל התוצאות של בריאות הנפש והגוף מגיעה מהלב. אדם שחי באמונה וביטחון, כתוב עליו שמקיים את כל התורה כולה. למה? תורה זה לב. האות הראשונה בתורה זה בית. האות האחרונה בתורה זה למד בראשית וישראל. אותיות לב. אומר הקדוש ברוך הוא, לקרוא אותה זה טוב, ללמוד אותה זה, ללמד אותה זה טוב, אבל מי שמקיים אותה, לב, ליבו שלם. ליבו לא רחק ממני. האות הראשונה ב' זה ביטחון. ב' אם תכתוב ב', אתה כותב ב' יוטף, שזה בית מבצרו של האדם. אם אתה בוטח בי, אתה בטוח. והלב שלך חזק. אבל מה לעשות? לא כולם מאמינים, בני מאמינים. שברון לב. מגיע הבוס לנגריה, אף אחד לא מגיע לעבוד. שבוע, שבועיים, שלוש, חודש. אומר, תראה מה, זה לא מתבייש. אני שילמתי לו, אני הצלתי אותו, אני הלוויתי לו, נתתי לו דמי כתובת אשתו, עשיתי למענו. נפלת לשברון לב ודיכאון, טוב, לפחות תבוא, תעבוד. אבל אמר, אני אהיה... אני אחכה שנה, הוא יבוא, ישלם כמו טטלה. עברה שנה. הוא לא בא לשלם. הלך אליו הביתה, לא ויתר לו. יוצא בן אדם 20 קילו פחות. שבור! אומר לו, כן. אומר לו, אתה זוכר אותי? אני בוס, אני הבוס שלך. אני נתתי, אכלתי, שילמתי, הלוויתי, עשיתי, דאגתי, הכל. ובגדת בי, אומר לו, לא, מה אני מצטער, מה אני עושה? מה, לא בכוונה, מה אני עושה? הלב שלי שבור, אני לא יכול, אני לא עמדתי בזה. הרי לא שופטים אדם בשעת צערו. אמר לו, תשמע, לא נותר הרבה ברירות. אנחנו לא צדיקים, אבל אנחנו יהודים, בנים של מקום. הגמרא כותבת אצלנו שמי שלא יכול לשלם, יבוא יעבוד אצלה למי שהוא חייב לו. וככה נסגור את החוב. אז אני מחייב אותך לבוא לעבוד אצלי בבית. אמר לו, וככה נסגור את החוב. אמר לו, כן, ככה נסגור את החוב. אתה בטוח? אמר לו, כן. ואתה תמחל לי, אומר לו, כן. בטוח, אומר לו, כן, אל תבכה, תבוא, תעבוד, נסגור חודש בחודשו, שחרר אותך. הלכו ביחד כל הדרך, נכנסים הביתה, אומר לו, אתה תתחיל לעבוד עכשיו, מה אתה אומר? אומר לו, מה שתגיד, אני עבדך, אני חייב לך, אני עובד אצלך.
אומר לו, אז בוא תתחיל מדבר קטן. אומר לו, מה? אומר לו, אני ורעייתי היום, אנחנו, יש לנו יום מיוחד. אנחנו כבר שנה ביחד. תמזוג לנו יין, אנחנו יוצאים לדייט בבית. אמר לי אשתו, תרדי, צדיקה שלי, תרדי. פותח את היין ומוזג ביין, מסתכל על האישה, רואה את אשתו. מזיל דמעות לכוס של היין ובוכה. ובאותו רגע בת קול, בורא עולם אומר, באותו רגע נגזר גזרה, שאם יש לי בנים כאלה למטה, איני צריך בית שם. אם יש לי ילדים שיכולים לעשות דברים כאלה, אני לא רוצה בית. אני לא צריך בית. עדיף שלא יהיה לי איפה לשכון. אם יש לי בנים כאלה, וגזר גזרה שיחרב בית המקדש. אומר שלמה המלך, אין חדש תחת השמש, שמה שהיה הוא שיהיה. ומה אתה חושב, שהיום אין דברים כאלה? היום יש דברים גרועים האלה. היום יש דברים שמה שהאוזן הזאת הקטנה שומעת יום יום, אני לא מאחל פה לאף אחד. וזה לא רק בארבע עיניים, זה גם באוזניים, בטלפון. יום יום מה שאני שומע. יום יום. הנה רבי יעקב יעיד, יום יום. כל יום, אני כבר לא יכול כבר לשמוע. אני כבר מחפש, אני כבר... אי אפשר כבר לשמוע. מתקשרת אל הילדה שטרפה חצי כדור. חצי כדור טרפה, ראתה הכל. לחזור בתשובה, אבא שלה אומר לה, עדיף שתישארי בדיסקוטקים, אבל לא תהי דתייה. לאן הגענו? אומרת לי, אני אתאבד, תזכור, אני מתאבדת. לא, מה? אומר, אני לא, מה אני אעשה? מה? או שאני בסוף, אני לא יודע, אני אזרוקה, או שעדיף שאני כבר אגמור את עצמי. אבא, 28 ראתה חצי כדור, חצי אוקיינוסים עברה, אוקיינוסים. אומרת, אין מסיבה שאין כדור שלא בלעתי. אין צבע שלא ראיתי, אין משהו שלא נגעתי, הכל. גיליתי את האמת בשלושה שבועות, שמעתי את זה, את זה ואת זה, שמעתי אותך, אני רוצה רק להיות בת תורה. באתי הביתה עם חצאית, אמרו לי, השתגעת, התחרפנת, עדיף תחזרי למסיבות. אנחנו לא רוצים דבר כזה. לא בביתנו, לא בבית ספרנו. שמעת על דבר כזה? והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, רבותיי. בתחילת הדורות, באבות, אבות. והשיב לבבות על בנים, שאבא היה בוכה בלב שהבן שלי יהיה צדיק. והשיב לב בנים על אבותם. שהיום הבנים בוכים שאבא שלי יחזור לשורשים שלי. היום הבנים בוכים ייתן אבא שלי יחזור להיות יהודי. הגמרא במועד קטן מספרת שיש רחמנות שהיא אסורה. יש רחמנות שנקראת רחמנות יתר, הרי עמלק זה בזכות הרחמנות של שאול. מה, אלוקים לא מספיק רחמן? אמר לו למחות את זכר עמלק, ישיר קטנצ'יק. והקטן הזה, תראה איזה עמלקים נהיו. הגמרא מספרת שהייתה אישה שאיבדה בעל. היה בן עיר שריחם עליה יותר מדי. היה איתה תמך בה וריחם עליה, והיא בוכה ובוכה. הלכה לבית העלמין לקבר בעלה ובוכה, והוא מרחם עליה. והגמרא מספרת שעשה את המעשה על קבר בעלה איתה. אתה חושב שהיום אין דברים כאלה? אז אני אומר לך שיש. אני הקטן, אומר לך שיש דברים גרועים האלה. גרועים האלה. היינו בבית חולים, בתל השומר. אישה שעשתה את המעשה, שיש לה בעל ובנים בבית. אומרת לי, אני, יומיים אחרונים נשארו לה לפי הרפואה.
והחזיקה יומיים וחצי בדיוק. אומרת לי דבר אחד, אני מבקש, אני לא אספר עם כל הסיפור הזה, זה ארוך. אני סיפרתי את זה לפני איזה 3 שנים בשפה הרוסית, או 2. אומרת לי דבר אחד, אני מתחננת אליך ואני מבקשת. מתחננת! ושתבין, אני, מי שמכיר את השיעורים שלי, אני אין יום שאני לא שומע דברים כאלה. היא אומרת, דבר אחד אני מתחננת. אני ביומיים האלה התקרבתי לקדוש ברוך הוא. אני שגיליתי שאני גמורה, ושהיו פה כמה רבנים, ואחד מהם אמר לי שאני יכולה וצריכה וחייבת לחזור בתשובה. ואני רוצה, אני מבינה, אני מאמינה, רק דבר אחד תעזור לי אם כבר אתה באמת רוצה לעזור. שהילדים שלי יקראו עליי קדיש. והילדים שלה עד היום לא מוכנים לקבל שזאת אימא שלהם. הוא אומר, אימא שביישה אותי לדורות, זאת לא אימא. עד היום. עד היום, אחד הבנים, יש לו לב רחמן, אבל הוא אומר לי, אני לא יכול. אני לא מסוגל, אני לא הולך, אני עברתי עיר, הוא אומר לי, אני עברתי עיר. אני שקלתי לעבור מדינה, אני. אני עבודה מסודרת, אני מוכר, אני זה, אני אימא שלי בגיל כזה, 40. אני אומר, אני בחור בן 22, התחתנה בגיל 18. אני בחור שמכירים אותי, אני זה, אני, תקשיב, אבא שלי הוא בחור לא פרייר וזה ואתה. אני לא יכול למחול, אני לא יכול. אפילו בסתרים של הלב ביני לבינו, אני לא מסוגל. היא ביישה אותי לדורות, על מה אומר לי? על מה? מה היה חסר לה? לא היה חסר לה כלום, אבא שלי נתן לה הכל. הכל! אבא, אשדע לך, גם הכל זה רע. הכל זה לא טוב. הכל זה רע. צריך לתת הכל מה שנכון, לא הכל ממה שיש. יותר מדי יש היום. אין קו אדום. הכל מותר, הכל אפשר, במיוחד במדינה הזאת של הציונים. הכל מותר, הכל אפשר, הכל זורם, הכל. הכל, רק תחטא. תפתח עוד מסיבה, תפתח עוד מועדון, תפתח עוד אחי מרסל, תפתח עוד טיב טעם, תפתח עוד משהו של שרימפס וחזיר. תפתח עוד, תעשה עוד מצד גאווה פרטי. תעשה עוד משהו שאסור, הכל פה על האדמה של השם יתברך. לא מתביישים. ואחר כך בוכים למה יש פיגועים, אסונות, הרוגים. אתמול בשיעור באפולה אמרנו, בתקופת דוד המלך 100 בחורים נפטרו ביום. 100 בחורים על שלא בירכו 100 ברכות שבכוונה. לא מתביישים, אני אומר לך. לא מתביישים. ילדים צריכים להסתכל באייפונים. ילדים צריכים להסתכל באייפדים. נשים צריכות להסתכל בפייסבוק, מי עשה להם לייק. זאת דרכה של תורה. עזוב תורה, שים בצד. אני יש לי מכרים חילוניים גמורים. מכבדים תורה. אוהבים אותי. אבל רחוקים. אנחנו מכירים שנים. אומרים לי, אני חילוני, אין לי פייסבוק. אני חילוני, אין לי את השטויות. אני גם אין לי וואטסאפ, אני לא רוצה. אני ניגל כבר מהודעות, הלכה לי האצבע, אני מבקש מאשתי בלילה מסע שעתיים שתעשה לי. הלך לי פה, אני כבר מרגיש פה, יש לי דלקת פה. מי צריך את זה? מה יותר טוב מסנד ואנד? לא הודעות, לא הודעות תמונות, לא בטעות שלחתי לך. לא התכוונתי לזה, יחד תרחת מלא בזימה. לא התכוונת לזה. לא הבנת אותי כראוי, זה בטעות נשתה. איזה בטעות, יחד תרחת חולה. אישה אומרת לבעלה, לא, אני מתכתבת לצורכי עבודה. לצורכי עבודה. זה מתחיל מצורכי עבודה ומילה פה, מילה שם. כמה אתה חושב, העולם הזה מתירני. כתוב גבר שבגד באשתו, עתידה אשתו לבגוד בו, הגמרא אומרת. גבר שערער על אישה אחרת, אשתו תערער על גבר אחר. גבר שנגע באישה זרה, אשתו תחלום חלומות של על גברים אחרים זרים שהיא לא מכירה אפילו.
היו אצלי במשרד לפני השיעור במיאמי האחרון שטסנו, היו אצלי במשרד זוג, מה שבכיתי יום ולילה השם ידי. זוג לתפארת, זוג דוגמה להרבה זוגות. 4 שנים הוא יושב לה על הראש, בואי תזרמי איתי באיזה משהו. מתחנן אליה! אחרי שהיא זרמה והסכימה, איך שהם חוזרים הביתה בדרך, מאילת הביתה, הוא כל הדרך בוכה על מה שהוא ראה לפני כמה שעות באילת. היא אומרת, אבל אתה ביקשת, מה אתה רוצה ממני? הוא לא מסוגל 4 חודשים לסלול. הוא אומר, אתה ביקשת 4 שנים, מה אתה רוצה? התחננת, טמטמת אותי, מה? טירפת אותי כבר. אמר, אני כבר כמעט אמרת, אני רוצה להתגרש. כולם מזקקת לו וכולם עושים... הוא לא מוכן עכשיו, זה לא יורד לו מהראש. ראיתי בעיניים את מה שראיתי, אבל אתה ביקשת. זהו, התגרשו. אם אני לא טועה, מתגרשים השבוע, התגרשו שבוע שעבר. אין, לא מסוגל לחיות עם זה. לא מסוגל להיות. השיגעון של רגע, יצר הרע שצייר לו איזה יצירה? מה זה יצר הרע? יצירה. צייר לו תמונה שזה יפה, גמר אותו. אלוקיהם של אלה שונא זימה. אלוקים שונא זנות ופריצות. אם יש שאלות עד לכאן, בבקשה. טעם החיים, הנביא מול. אין, תקשיבי טוב. תקשיבי טוב, את רוצה חיים מאושרים? את אוהבת אותי? כן או לא, כן. את רוצה אותי? כן או לא. אני מספיק לך? כן או לא. סוגר את הכל. או אני או כולם. או אני או כולם. תדע לך, בעניינים של דברים כאלה, אין ימינה ושמאלה. אין להמתין אפילו. בדברים כאלה אין חדר המתנה, זה טיפול נמרץ. לא ממתינים. אדם מצב אנוש, אין חדר המתנה. טיפול נמרץ, חייבים לטפל בו. מגיעים, תקשיבי, אני הגעתי למסקנה, צדיקה שלי. אם את אוהבת אותי, ואם את נאמנה לי, ואת רוצה אותי, ורק אני ואת, ואת ואני לנצח, אני מבקש ממך שזה יהיה רק אני. איך גבר לא מתבייש לתת לאשתו ללכת בחוץ חצי ערומה? איך הוא לא מתבייש? תגיד לי. איך הוא לא מתבייש שאשתו הולכת עם בגדים קצרים, צמודים או צבעוניים? איך? הרי כל הדברים האלה זה מושך את העין. קצר מושך. צמוד מושך. צבעוני מושך. אם את אוהבת אותי, אני לא אוהב את זה, למה את עושה את זה? אישה צריכה להתקשט לבעלה. לא לבעלים של כולם. הסבתות של פעם, אם היו רואים לה משהו, הייתה מרביצה לעצמה צ'פחות של אין כאלה. איזה מכות הייתה מרביצה לעצמה? יורד לה כיסוי, או לוקחת כיסוי ועוד כיסוי, ומתחת לכיסוי מסדר את הכיסוי. היום, כל יומיים, פנים באוויר. היא הולכת בחוץ עם פן דלוק על בטריות. שיוף לעשר, אין רוח, שמש, חום, גיהנום. הולכת עם מעברר כזה של בטריה, של מה שאומרים בפז, שיוף לעשר. השם ירחם. סיפר לי בחור ברמלה. ברמלה, בחור, שם ירחם. בא ואמר לי, דע לך, אני מאז שיש לי את הוואטסאפ, אני נכנס לתמונות של אלה שאני מתכתב איתם, אני רק נכנס לתמונה, אני מגדיל, אני מסתכל עליה ואני... אתה מבין לבד, הוא אומר לי, לאן אני מגיע? מהתמונה שלה, תמונה, אני מסתכל עליה קצת זה, אם עשתה איזה תנועה בשפתיים, איזה משהו עם השיער או איזה תנועה עם הזה, אני מגדיל את התמונה ואני... תבין לבד, הרב תעזור לי. בכה לי בסוף ההרצאה. בסוף ההרצאה ברמלה. בכה דמעות, אומר לי, אני בחור בן 20, פלוס מינוס. תעזור לי, אני... אמרתי לו, תעיף את כל מה שמפריע לך. מה זה? אדם צריך לדעת נפש בהמתו, אתה צריך לדעת בפנים שלך איפה אני בהמה. כל אדם בעל נפש, יש לו את הבהמיות שלו. אני יודע, פה אני קשה לי, לא מתקרב. פה אני לא, אני חלש, אני לא הולך. איך גבר לא מתבייש? איך אבא לא מתבייש שהבת שלו יש לה דברים כאלה? איך?
איך לא מתבייש גבר שיש לו חברה שהיא הולכת חצי ערומה, כל העולם מסתכל עליה. כמה היא תסבול אותך, אתה חושב? והיום, הם האיום הראשון שלהם. מה אתה חושב שאתה היחיד? כמוך יש עוד אלף. מה אתה חושב שאם לא אתה, יש בחוץ עוד מיליון? כולם ירצו אותי. בטח, אנשים גברים זה חולים. גם פרה רוצים, גם כבשים רוצים. על אחת כמה וכמה שעוד יש לך פרצוף של אישה. מפחיד, רבותיי. מפחיד. פתרון של הדור זה קודם כל סור מרע, לעזוב את ה... אני קודם כל מתחיל ממה... מה לעשות? תקשיב. בקווקז, מקום של גויים, אין פרסומות של נשים ערומות כמעט. פה במדינת ישראל, מדינת היהודים שהייתה אמורה להיות, זאת שתחזור בתשובה, האמא, כל פרסומת מככבת. אתה נוסע בר, אתה לא יכול לנסוע בשקט. אתה צריך לנסוע עיוור, לנסוע... אתה צריך לנסוע רק עם נהג אוטומטי. אי אפשר לפתוח את העיניים היום. אבל עם כל זה, צריך לדעת להישמר ולהיזהר. לשמור על העיניים. סוס לא יכול לדור בשתי הנתיבים. המחשבה שלך זזה ימינה, תחזיר אותה שמאלה. זזה שמאלה, תחזיר אותה למקום. ואל תכניס לבית שלך את השטויות האלה. ממיר אחד של 99 שקל בחודש גמר בית שלם. גומר בית שלם. מה יש חינוכי היום בטלוויזיה? כלום, שום דבר. פרסומת בין לבין, כל הפרסומת זה... לבנים ולבנים והוא והיא נגמר. וילדה בתשע מבסוטית ואבא סתום יושב וגם מבסוט. מה אתה ואבא דפקט? מבסוט, אבא שם הבת שלו, הבת רואה פרסומות של דלטה או דולצ'ה וזה, ואבא מבסוט! רגע, איזה טיפש! חכה הבת שלך בגיל 12, אף הבא אוויר. עפיפון לידה זה כלום. זאת עפיפון בלי חוט. הורים לא מתביישים, אני אומר לכם. קצת צער, איבדו את השכל. איבדו את השכל. אבא שלא מדבר עם הבת שלו פעם בשבוע. שעה? זה אבא שיצא מסכן. זה ילדה מסכנה. אני הבת שלי בת 12, אני לוקח אותה לאיזה נחל, לוקח אותה לחוף הים, שאני יודע שאין שם אף אחד, לוקח אותה בלילה לפני השינה סיבוב ברחוב, עושה איתה סיבוב ככה סביב הבית, מדבר איתה חיים שלי, סופיה, איך, מה חדש, מה ללב, מה לזה, מדבר איתה שיחה, יש לה חבר, היא לא תחפש חבר, היא לא צריכה פייסבוק! היא לא צריכה טוויטר! היא לא צריכה... יש לה אבא, אבא זה חבר, אבא זה אח, אבא זה דוד, אבא זה סבא, אבא זה אבא! חוזרת הביתה, מה קורה לה? נפש לה רגועה. היא בבוקר, מודה אני, היא כבר עליך, כל הגוף עליך, אבא, חיים שלי. למה? יש לה אבא! תביא, לוקח את הבת שלו, סיבוב, מדבר איתה, פותח לה את הלב. אתה נותן לה, יש לה אבא. היום אבא, הפעם האחד של היחידה שהוא רואה את הבת שלו, זה שהוא רואה את האח הגדול, מונגול. מונגול! מיקי, התחיל אקסטרקטור, בואי. פקטור, שמקטור, בואי. בואי, כוכב נולד, הבת שלך כוכב מת, איזה כוכב נולד. כוכב נופל לילדה שלך, אתה לא מתבייש. תוציא את זה מהבית, שחק איתה מונופול, שחק איתה לגו, היא גודלת, תלמד איתה איזשהו משהו, קצת הלכות. לך איתה, תן לה, היום יש ספרים של הרבנית זינגר, יש ספרים היום של הרב חיים ולדר, יש שם ספרים של אנשים מספרים על יש דברים, הילדה שלי טמטמה אותי כל יום סיפור. כל יום סיפור. עכשיו לא תקשיב לה, תיפגע. אבל אתה, יש לך אתה, יש לך חיים. אתה יודע, הילדה שלך שומרת על הצניעות, לא רוצה שאף אחד יסתכל עליה. זה צורת חיים, גם אם לא הולך בחיים, אבל לפחות החיים האלה הם כמו שצריך להיות. בסוף כולם נפטרים, בסוף כולם חולים, בסוף כולם נקברים, בסוף על כולם קוראים. אבל השאלה איך הלכנו מכאן? איך חייתי? אז אחד חיים יותר, אחד חיים פחות. איך הלכתי מכאן? איך נפטרתי מכאן?
הבאנו לפה דיסקים. מי שרוצה לקחת דיסקים לזיכוי רבים, רק אני אומר עוד פעם, מי שלוקח אותם, שידאג שבאמת שומעים אותם ולא זורקים אותם לפח, כי אלה שתרמו לנו, תרמו לנו באהבה גדולה, שזה יהיה באמת לשם שמיים ולזיכוי רבים. אם יש פה איזה מישהו שרוצה לקבל עצמו ציצית, אני אתן לו. אם יש פה מישהי מהנשים, מהבנות, שרוצות לקבל עצמם ספר, תבורך מנשים, תרומת הצדיקה, חסידה, רחל גרינברג, השם יזכה אותה לכל הברכות ולכל מלדי מיטב, שכל הברכות יהיו על ראשה, אמן ואמן. מי שרוצה משהו, איכשהו, כמה, מה, רק שיגיד, ובעזרת השם יקבל. יש שאלות? השיעור יהיה גם להצלחת כל התורמים של הערב, מי שתרם לצילום, לעריכה, מי שתרם למקום, מי שארגן, כל מי שהיה קשור לערב הזה, השם יזכה את כולכם בהצלחה, רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף, ברכה, כל אשר תפנו, תצליחו, כל מה שתיגעו בו, תצליחו, ושכל משאלות ליבם ולבכם יתגשמו לטובה, אמן ואמן. יש שאלה לגבי מה שדיברנו בכלל? יש הרבה, אתה אומר. מה ברטוח, ספרסי? שאלות שרציתי לשאול, אתה אומר שבארץ כאילו אנשים פחות קרובים לדת? יצרה גדול. היצרה גדול. קודם כל. לא עדיף להגיע? לא. יצרה גדול, יישוב בארץ ישראל זה דבר גדול. מי שמקיים תורה בארץ ישראל זה יותר גדול מכל מקום אחר בעולם. בארץ יש מצוות שאפשר לעשות שבחוץ לארץ אי אפשר. אבל יצרה גדול כי אתה נמצא במקום קדוש. שתיים, ומה שהוא לא פחות, היצרה עוד יותר גדול שיש פה מדינה שבזה לעם ישראל. לא לתושבי מדינה, לעם ישראל. לעם היהודי. בתי משפט, חוקים של גויים. רחובות נסגרים לגאוותנים. חנויות, מלא חנויות, עובדות בשבת. מלא מקומות, אנטי דת. מלא דיסקוטקים, ברים ודיסקוטקים. מלא דיסקוטקים, ברים, פאבים, מה לא. במדינה יהודית דבר כזה קיים? הנה. דיברנו על המדינה. תסתכל. תראה, אם זו הייתה מדינה יהודית, זה היה דבר כזה? היה מותר? מיסיונרים בכל הארץ. מטבילים יהודים לנצרות. מלמדים ילדים על ציונות ולא על יהדות. שמים בבתי ספר תמונות של אלה שכפרו בתורה ולא אלה שקיימו את התורה. מלמדים ילדים, יש היום בחורים בגיל 40 לא יודעים מה זה שמה ישראל. רואה אותה בבית כנסת, לא יודעים להגיד קידוש, ב-50. קדיש על אבא שלו, הוא אומר, יתגדל ויתקדש, מי שמש רבר ביבר, בבר. כאילו נמצא בבר. תסתכל, תשמע מה שעכשיו נתנו פה הצדיק. בידינו לעצור את הסכנה, בשבת הקרובה, בשבת! במדינת ישראל, בשבת, יערך בהיכל התרבות ראשון לציון כנס והטבלה לנצרות. בהיכל התרבות, במדינת היהודים, מטבילים יהודים לנצרות בשבת. אצל הגויים אין את זה בשבת. אין מדינה ששונאת את התורה יותר ממדינת ישראל. שמי שבנה אותה, ייסד אותה ועיצב אותה, זה שונאי תורת ישראל, זה הציונים. אחר כך אומרים למה יש אבדות, ולמה יש נפטרים, ולמה תינוקות נפטרים, ולמה בנות נאנסים, ולמה בצבא יש הטרדות מיניות, ולמה כל חזה מוטרדת מינית, ולמה ככה גידלת אותם, שמגיל קטן הם יושבים ביחד בשולחן בן ובת, והם משחקים בבקבוק אמת או חובה. תגיד לי, ואז מה אתה רוצה, שיצא מנה לא אמת ולא חובה?
אתה מבין, ואיפה הורים היום לא חושבים, איך אני שם את הבת שלי עם הבן הזה, הזה, איך אני... בגיל 12 מלמדים אותם חינוך. הבנת? חינוך מלמדים אותם. איך הגוף שלך, ומה הגוף שלך, וממה הוא בנוי, וממה הוא בנוי מבשר ודם. תלמדי אותה שהגוף הזה הולך לתולעים, למאכל תולעים, זה תלמדי אותה. שכל איבר שפגמת בו, או שהראית חלק מהבשר שלך, ביום מיטתך התולע, תנגוס בו, אך, ומה הוא מחכה לך? השם ירחם, זה תלמד. זה תלמד. אז איך היום הורים יכולים? הורים יכולים, הורים יכולים. ברוך השם שיש בתי ספר חרדים, יש תלמודי תורה, גם שם צריך יד על הדופק. אבל יש בתי ספר מופרדים, יש בתי ספר טובים, זה הכל של מסירות נפש. אם אני אתן דוגמה לילד שלי ואני אחנך אותו, אני אקיים את המשולש של החיים, בית, בית ספר, חברה, סגרתי משולש, ולא משולש ברמודה, משולש החיים. משולש, בית, בית ספר, חברה. ואם הבית והבית ספר פיקס, גם החברה אני אקבע אותה. וגם החברה, לא רק שאני אקבע אותה, החברה זה הבית. אם אתה יודע להיות חבר שלהם, לחבור אליהם, זו החברה. לא מתביישים. לא מתביישים. לא מתביישים. כל יומיים דוחפים איזה רב לבית צוהר. כל זה מתבזים לתורה. בזים למצוות. זה סגר חנות, קונסים אותו 3.5. זה סגר מתחם, עושים לו זה וזה. זה פותד, מה זה? מה זה? מה זה? מלא אני מבין אצל היטלר, אני מבין. אלה גרועים מהיטלר. אלה גרועים מהיטלר. היטלר עשה את זה במשרפות. אלה עשו את זה על ידי חוקה במדינה. קפקזים, במול אמרתי, קפקזים. הגיעו לכאן עם סמלות. תראה קפקז יותר ממיני. הולכת לבית העלמין עם חזייה ותחתון, לא מתביישת. ועוד שוטפת את המצבה של אבא. מה, את בים, שוחה? לא מתביישת. באו לפה מבוחרה. עם שתי כיסויי ראש. היום יש לה מפית של מה שמסיים מתחת לבזה על הראש. באו לפה מגרוזיה. חולצה ככה, 6 מטר, שלא יהיה משהו צמוד. היום איזה צמוד. מחזמר על המים. באו לפה ממרוקו, מטוניס, מטריפולי, מכל מקום בעולם. באו מתימן עם פאות עד לכאן, גזרו לו שמאל, אמרו לו, קח כפרה, ימין תגזור לבד. רק להחטיא אותנו ולפרק אותנו. והכל בסימנים של היהדות, כביכול, עבדו, גנבו לנו את הדעת. עם סימנים של היהדות גנבו לנו את המוחים. כן, צדיק. כמה? כמה שיותר. אתה אומר, אשתי לא תתחזן, אתה לא יכול לצבור מגע, לדבר. זה סובב אותך, אתה לא יכול להתחזן. אתה יכול. אפשר. ודאי שכן. תתן לאישה כמו שהיא צריכה אותך, תתחתן, תנסה לה. אחרי שהיא תהיה אשתך, יש זמן שמותר ויש זמן שאסור. גם לזמן שאסור יש סיבה, כדי שלא תהיה מורסה בפניך. שתרצה אותה תמיד, כתוב שאישה שטובלת כל חודש זה כמו כאילו עכשיו אתה, יצאת איתה מחופה, ליל כלולות, מה, למה, מה, סתם אתה חושב? מה, בורא נתן לך אישה ואומר לך, היי, תעצור לאיזה כמה ימים, 11-12 יום, מה, אתה חושב משעמם לו? מה, הוא מוגבל? לא, הוא רק אומר לך, ידעתי לך חוקים, כדי שתמשיך לאהוב אותה כל החיים, שלא תסבע ממנה. איך אמר ההוא עם 4 עיניים? מה, אני הרגשתי שאני כל יום אוכל לחלמניה עם שוקולד. רציתי קצת פרגית, קצת שניצל, קצת זה, קצת רציתי לגוון, קצת סטייק אנטריקוט, קצת צלמי, קצת צלמון מאושן. אתה מבין, אבל אם אותה פרגית הייתה לו קצת, ואז צריך מרחק, איך כתוב לך ברכב? שמור מרחק. למה? כי אם לא שמור מרחק, תלך לביטוח.
ואז כל שנה אתה יהיה לך עדר תביעות, נגמר. שמור מרחק. אם תשמור מרחק, תהיה בטוח. דע לך הסוד הכי גדול ביהדות, זה הגעגוע. אם אתה, יש לך חוסר, אתה תשלים אותו. אבל אם יש לך שלם, לא לך חוסר, ואתה כבר תחפש מקומות אחרים. כל העניין ביהדות זה הגעגוע. אתה יודע כמה טוב שאישה מחכה לבעלה? כמה טוב שהבעל מחכה לאשתו? ושיש לו אותה זמינה תמיד, אין לו למה לחכות. למה מחכים? לדברים טובים. למה מחכים? לדברים שהם קשי השגה, שהם לא תמיד בהישג יד. ואם זה לא תמיד בהישג יד, אני ארצה אותו תמיד. אבל אם זה בהישג יד, אני אשחרר אותו יום אחד. אדם שקונה רכב, אחרי 3 חודשים כבר העין שלו ברכב אחר. אבל אם היו לוקחים לו את הרכב פעם בחודש, לשבועיים, והיה נוסע על אופניים חשמליות, איך היה מסתכל על האוטו שלו? מתי אני שוב יעלה עליו? אני גם לא מוריד את הניילונים, מה פתאום? אבל הכל זה, אין ביהדות חוק שחוקק השם שזה לא לטובתי ולטובתך. חרשו? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, לזכות ישראל לפחה הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויאדיר קדיש. יגדל ויקדש שמי רבה, אמן. ועל מה דיברך ירוטה וימליך מלכותה ויצמח פה קנה ויקרב ושירה. אמן. בחי יכון וביום יכון ועד יכול בית ישראל, בהגלה ובזמן קריב יברו אמן. אמן. יש למה רבה מישמעיה, חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה ומולה וסליחה וחפרה. ורבה והצלה לנו כל עמו ישראל ויראו אמן. עושה שלום שמומה עבור והחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ויראו אמן. אמן. אני רק אעדכן את מי שלא מקבל עדכונים בטלפון. מי שרוצה לקבל עדכונים בטלפון יכול לשלוח הודעה לטלפון שיש לנו. מי שאין לנו יכול לרשום עכשיו. 050-63-222-63, לשלוח לשם שם ועיר, צרפו אותנו ותשמרו את המספר בזיכרון של המכשיר שלכם ותקבלו עדכונים. 050-63-222-63, תרשום את השם שלך ואת העיר ותבקש תצרפו אותנו ותשמור את המספר אצלך, יצרפו אתכם וגם את השיעור הזה בעזרת השם תוכלו לקבל בלי נדר. ולדעת, כל יום רביעי בעזרת השם בלא נדר התחלנו שיעור קבוע במרכז הארץ, ברמלה. אנחנו מחר בעזרת השם שם כבר הגענו לאות ב', התחלנו שבוע שעבר, מי שרוצה להשלים יראה את זה. כן. אז למטה שם בקומה התחתונה ברמלה אצל רבי בוחר שם. רחוב בן צבי 20 ברמלה, השיעור הקבוע. התחלנו אותו שם בעזרת השם, מחר אנחנו באות ב', ובעזרת השם בלא נדר. ביום שני הקרוב אנחנו אצל הרב הגאון מזכה רבים, הרב אברהם ברוך שליטה בפתח תקווה, במושבה אם אני לא טועה. אנחנו שם הוזמנו לשיעור ביחד עם הרב, שיעור שאמור להיות בעזרת השם יתברך מיוחד. לא פשוט להגיע למקום שיושב שם, מלמד שם ומרצה שם אחד כמו הצדיק הזה הקדוש, שמאוד מאוד מזכיר לי את הרב יגן זצ"ל. ככה שבעזרת השם מי שרוצה להיות מעודכן יכול להיות מעודכן בהמשך בטלפונים. אני מודה לכם על עוד ערב מדהים. תודה רבה לך. תודה רבה לך. אני מודה לכם לכולם שבעזרת השם ניפגש בשמחות. השם יזכה אותך. יזכה אותך ואותך ואת כל מי שפה לבשורות טובות. שנשמת היקר שלכם תהיה צרורה בצרור החיים. נשמתו גן עדן. זכותו של רבי אהרון תגן על כולנו, אמן, אמן ואמן.
רוצה לדבר ואת יושבת בוכה. אני רוצה לספר לך שהכל כבר קרה, שתגידי מה עוד צריך פה לקרות, מתי כבר תפסיקי לבכות. עוד כמה דברים שלא נעים לי לומר, אבל אמא תדעי שזה עוד לא נגמר. בכל לילה שקט, בכל יום שעובר, זה כי אותך הוא זוכר. תבכי בשבילי, תבכי בשבילי, תבכי כי כבר אין לי דמעות, תבכי כי כבר אין לי דמעות. הביטי עליי, תגידי לא די, תבכי עד כיסא הכבוד. מסמילה של קלה לך תפרנו וילון, לחסות את קברך כמו נר זיכרון, ודימותינו נוגעות בשלך, הן מנחם לי ולך. כמו ילד עצוב שכואב לו בלב, עשרות אלפי לילות איפה אמא שואל. עוברים אנשים אף אחד לא עוצר, אבל כשבוכים זה עוזר. תבכי בשבילי, תבכי בשבילי, תבכי כי כבר אין לי דמעות, תבכי כי כבר אין לי דמעות. הביטי עליי, תגידי לא די, עד כיסא הכבוד. ועוד משהו קטן שמצאתי כתוב, שכשאימא בוכה אז גם אבא עצוב. ובגלל זה אני בטוח כל כך שעוד מעט הוא כיסא הכבוד, תבכי עד כיסא הכבוד, תבכי עד כיסא הכבוד.